טלפון, גלעד, בוקר טוב. היי, עטילה, מה נשמע? בוקר טוב. בוקר טוב, אתה מביא לנו תמונות מבית שמש, שם זה נראה כאילו אין סגר בכלל. וואו, אני הייתי באלם הבוקר בבית שמש, באמת, אתה יודע, כבר עברתי בירושלים והשבוע, וראיתי כמה ילדים הולכים לתלמודי תורה עם הילקוטים ועם סקיות ומגיעים לתלמודי תורה ונכנסים, אבל תמונות כאלה אני לא ראיתי, אני לא נתקלתי בהם. מדובר, עטילה, ביום רגיל, אתה יודע, אפילו עומסים בכבישים, כמו שאנחנו רגילים לראות שתלמידים, שהורים מסיעים את הילדים שלהם לבתי הספר, אז פשוט הסעות, אני ספרתי עשרות אוטובוסים, מאות תלמידים, פשוט עושים את דרכם למוסדות הלימוד שלהם, בלי שום בושה. גם עברתי שם וראיתי שתי ניידות משטרה, איזה ארבע שוטרות שהיו שם, אתה יודע, אני גם לא חושב שהן יכולות ביכולת הזאת של שתי ניידות וארבע שוטרות לעשות איזשהו מעשה, אבל הכל נראה רגיל. כן, אבל מה המשטרה יכולה לעשות, גלעד, שיש כל כך הרבה ילדים קטנים, יוצאים מאוטובוסים, נכנסים למוסדות? גם בתדרוכים, גם בתדרוכים של המשטרה, גם התדרוכים של המשטרה, שבוע ושבוע שעבר, אומרים, אנחנו לא ניכנס לתוך מוסדות לימוד, אנחנו לא יכולים לפזר עכשיו ילדים ולשלוח אותם הביתה. זה באמת, גם בבית שמש, אתה יודע, אומרים, דיברתי הבוקר עם הדובר של עיריית בית שמש, אני מבקש תגובה, והוא אומר לי, תשמע, אנחנו עובדים בהסברה, ואנחנו התרענו ואמרנו על מה שקורה בעיר, אבל אתה יודע, אנחנו כולנו כבר שבועיים נמצאים במצב שכל הורה והורה במדינה הזאת מנסה לדאוג לילדים שלו ולסדר יום שלו, איך הוא מעביר עוד יום כזה שהוא עם הילדים בבית. ברור. אז זה פשוט, יש אנשים שמתנהלים שונה, וגם שוב, חבר'ה בבית שמש אומרים לי, תשמע, אתה לא נמצא באיזה שכונה של קיצוניים. נכון שיש ליד חבר'ה קיצוניים, אבל מה שאתה רואה כאן זה לא הקיצוניים, השוליים, מה שאנחנו נוהגים לקרוא. זה אנשים מהמיינסטרים, מזרמים מרכזיים, באוכלוסייה החרדית, שקמים בבוקר ושולחים את הילדים שלהם עם אוטובוסים לבתי הספר. תודה רבה, גלעד.